של ביתר ירושלים. ביתר ירושלים כרגע נראית כמו קבוצה שלא שייכת לליגת העל. משהו ישתנה, משהו ירגע בנו, משהו יגע בנו. עוד כך לא. זה פשוט קרנבל של כדורגל מבחינתה של מכבי תל אביב. קבוצה בטירוף מול קבוצה בטירוף. זה יבוא בטוח בעצמו. יפעם בקצב רגיל, זה יבוא כמו שהטבע רגיל, להיות שלם עם עצמו. הגיענו, לזמן הזה.